אז אמר אלטון ג'ון הודיע כי יפסיק להופיע, יפסיק את ציורי ההופעות שלו לאחר כמעט 50 שנה, כוכבית, אחרי הסיבוב הקרוב. עוד מעט נברר מה גרם לו לקבל את ההחלטה הזו. אני אומרת למה עוד מעט? בוא נברר עכשיו. קדימה. אז נברר את זה עם צוות שיושב כאן, עם דודי פטימר, מומחה המוזיקה שלנו, שלום לך. ועם רונן וורדון, שהוא לכאורה איש רציני, בעל משרד חקירות, בן 57, אבל, שימו לב, הנה קעקוע אחד, השני נמצא בזרוע השנייה, כולם של אלטון ג'ון. רגע, אני חושב, ניתן הזדמנות לראות. כן? כן? ואת השלישי לא יכולים להראות לכם, זאת אומרת, נצטרך להתאמן. אבל אנחנו צריכים לקום. סתם, זה ברגל. לא, לא, ברגל. מה קורה לאדם רציני כמוך להיות מוטרף על אלטון ג'ון? שריטה מגיל 12. אבא שלי חזר מהמילואים, והאוטו שלו הייתה, לראות אוטו של מישהו, של חבר, עם קסטה של אלטון ג'ון, אלבום מ-71. אמר לי, רונן, תקשיב לה, יש פה איזה קסטה יפה. שמתי את זה בטייפ. לחצתי פליי והתאהבתי. מה היה השיר הראשון ששמעת שהתאהבת? טייני דאנסר. אלבום מדמן אקרוס דה ווטר, ומאז זה באמת התאהבות. אלטון ג'ון זה חלק מהמשפחה שלי. הוא יודע, הוא מגיע מדי פעם לחגים, הוא קודם כל הוא יודע. דרך אגב, הוא יודע. אני מארגן אירועים בארץ לאלטון ג'ון כדי להתרים לקרן למלחמה בעת שלו. הוא שולח לי כל מיני מזכרות למכור. אני עליתי על הבמה בשתי הופעות שלו, ועמדתי ממש בצמוד אליו, פעם בגרמניה ופעם בפריז. הוא יודע שיש איזה משוגע אחד בישראל שהוא חלק מהמשפחה שלנו. תשמע, אבל האדם הוא גאון בשני דברים. אחד זה מוזיקה, והדבר השני הוא גאון ביחסי ציבור. כי, למה אני אומר זאת? אולי אנחנו פה. כן, כי עובדה, תראה, הבן אדם הולך לפרוש רק עוד 3 שנים בתכלס. אבל הוא עכשיו יצא עם ההודעה הזאת, והנה כולם מדברים עליו, והנה בוסט להופעות שלו מחדש. אלטון ג'ון הוא קודם כל גאון, הוא איש מאוד חכם, הוא איש מאוד מצחיק. הוא הודיע שהוא פורש, עד אתמול בערב לא ידענו מה תהיה ההודעה. במשך 5 ימים רץ באתר שלו שתתפרסם הודעה, כולם חשבו שהוא יפרוש, אני אמרתי, מה אני אעשה אם הוא יודע שלמחרת הוא פורש? כאילו זה לא הגיוני. עכשיו אני מאושר, יש לי עכשיו 3 שנים לראות אותו, הוא הודיע שיהיו 300 הופעות בכל מקום, פורסם שהוא יגיע גם למידל איסט, אני מקווה שהוא יבוא גם לפה. נגיד שהוא היה פה כבר כמה פעמים. היה פה 4 פעמים, אני ראיתי את ההופעה הראשונה שלו בהיכל התרבות ב-79, ראיתי אותו ב-93 בפארק הירקון, ראיתי אותו ב-2010 באצטדיון. מה, אתה פספסת את ההופעה בזאפה, פנים אל פנים שהיה, אקוסטי? כן, אבל אחרי זה הוא בא אליי לסלון וניגן אצלי אז. אז באמת אלטון ג'ון אמר שהוא יפרוש, אבל הוא גם אמר שהוא ימשיך לעשות מוזיקה. כן, כמו שרונן אמר, זה תכסיס שיווקי מבריק לדעתי. כי במשך כמה ימים רצה השמועה שהוא עומד לפרוש, אנשים לא ידעו אם הוא פורש מהמוזיקה, אם הוא פורש מהופעות, ופתאום הבן אדם בא אומר שזה 3 שנים. לכי תדעי מה יהיה עוד אחרי 3 שנים, את יודעת. יכול להיות שאני באהבת הקהל החלטתי לשנות את ההחלטה. כן, ב-77 כבר הוא הודיע שהוא פורש מהופעות, אותו הודעה בדיוק, ואחרי שנה-שנתיים הוא חזר. אז שנות ה-80 באמת לא היו השנים החזקות שלו, גם יצא לו אז שיר, I'm still standing, אני בכל זאת עומד כאן עדיין איתכם. זאת אומרת, הוא ידע גם שנים פחות חזקות. יותר התמסחר לדעתי, יותר עשה מוזיקה טרנדית שהלכה באותה תקופה, סינתסייזר וכל הדברים האלה, ולא כמו המלודיות היפות של שנות ה-70 ושנות ה-90. אז מה החשיבות שלו באמת להיסטוריה המוזיקלית? ההיסטוריה המוזיקלית הוא קודם כל מהאחרוני המוזיקנים. שלוקחים את הפסנתר ככלי נשק עיקרי ליצירת רוק אנד רול, ליצירת מוזיקה, ממזג בין גוספל למשל לשחור לבין פופ לבן, לרוק קלאסי, למוזיקה קלאסית, משלב כלי מיתר, ולמעשה עשה רובייה מכל המבחר הזה שיש, ויצר מזה מוזיקה כפי שהוא רואה בחזון שלו. ומה שיש פה אגב זה שלך? זה בערך 10% מהאוסף שיש לי, יש פה... אפשר לראות את כל מה שיש פה על השולחן, את האלבומים. כן, יש פה תקליטי זהב. כן. בטח, קוראים. תמונה משותפת יש אגב? פה, הבאת? אם תקראו בפייסבוק שלי, אתם יכולים לראות את זה. כן? פה? אבל אתה עכשיו עם הגב הזה, אתה תחזר, אירו. אוקיי. אתה בלי המיקרופון, בוא, תשב, אני אציג ואתה תספר. כן, כן. גם היה אייקון אופליים, תשימו לב. כן. משקפיים האלה. אלו זה אלבום זהב על מלך האריות, שאלת לגבי הגדולה של אלטון ג'ון. תודה רבה, אורן דורון ודודי פטימר, אנחנו עוברים למבזק.